הייחוד שלנו באחוזת גן, כמו שאתם רואים פה במקום, זה השילוב של הטבע והעץ, כל השילוב של הצמחייה והאותנטיות. נושא השירות פה הוא משהו שהוא מאוד מאוד חשוב, ואנחנו נותנים עליו דגש מתחילת האירוע ועד סופו, לראות שכל האורחים, עד אחרון האורחים מרוצים ויוצאים לפה שבעי רצון. זה מקום מאוד מרכזי, זה בצומת בילו שכולם מכירים את הצומת הזאת, אין פה בעיה להגיע. אחוזת גן בפול תפוסה אצלנו, בגלל גודל האולם כמו שאתם רואים, יכולה להכיל עד 1,000 איש באירוע, וזה כולל כמובן לרחבת ריקודים גדולה שיכולה להכיל כמויות כאלה של אנשים, קבלת פנים מאוד גדולה, כל השילובים שצריך לקלוט את האורחים בגודל הזה. הכל פה מסודר כמו שצריך להיות מסודר, הכל פה נוח. כל הסדר במנות, בריקודים. רחבה באמצע, המקומות ישיבה במקום אחד. כל סגנונות התאורה, כולל מרכזי השולחנות, כולל תאורה בשני גשרי תאורה ברחבות ריקודים, סיטי קלורים שמקיפים, כדורי לדים, כל האפקטים שצריך על מנת לבנות אירוע מלא בתאורה ושופע, וכל השילוב של הפינות ישיבה עם האותנטיות של העץ, עד רמה של בית קפה במקום עם פינות ישיבה יפות, שאנשים יכולים ליהנות ממגוון דברים פה במהלך אירוע. מעין עיר קטנה בנינו להם. יש הרבה מקומות, אבל בוא נגיד ככה שהאולם הזה לדעתי הוא בכמה רמות מעל כל העולמות שהיינו בו. בדקנו עוד הרבה מקומות אחרים, פה הרגשתי הכי בבית, וזה מה שגרם לי להחליט. גם מבחינת האוכל, גם מבחינת השירות, גם מבחינת הליווי המקצועי. אתה יודע, ברגע שבן אדם מתחתן פעם ראשונה, הוא נמצא בחרדות, הוא לא יודע מה יהיה, מה לא יהיה. פה מצאנו סבלנות ואוזן קשבת. כשהגענו לפה בפעם ראשונה התרשמנו מהצוות, מהיחס החם שמקבלים פה, כאילו הרגשנו הכי פתוח בעולם, אז זה מה שתפס אצלנו מקום. היה אכפת להם שגם כשנצא מהמשרד זה לא תהיה רק חתימה לסגירה של אירוע, אלא שהם ייתנו לנו את כל האינפורמציה בכדי שאנחנו נרגיש הכי טוב. הרגשנו פה כמו במשפחה. אנחנו מלווים את הזוגות לא רק בסגירת האירוע, עד רמה של תקליטנים וצלמים וברים, ואם זה אטרקציות ומיצגים ורקדניות, למעשה מלווים אותם עד החופה. יש פה שילוב כללי, בכלל מתחיל בנושא גסטרונומיה של מזון, זה שפים פרטיים של המקום. הזוגות פה עוברים חוויית טעימות פרטנית אישית אחד לאחד עם פגישה מול השף. ערב טוב, מישל, אני השף של המקום. איך היה האוכל? הייחודיות שלנו זה איכות המזון, האסתטיקה, רמת הגסטרונומיה שלנו עם הטעם המיוחד הביתי והטריות והזמינות של המקום. אני היום יכול לתת מענה לכל סוגי המאכלים, אם זה הפרסים ואם זה הקפקזים והגרוזינים והבוכרים והמרוקאים, וכמובן את סוגי המאכלים האירופאים, הקלאסיים. הדבר הכי חשוב היום, צורת ההגשה האירופאית. אז אנחנו עובדים על סוגי מאכלים של כל סוגי העדות, עם צורה אסתטית ומוגשת בצורה אירופאית. אחוזת גן עוברת הרבה שינויים. זה מתבטא בשדרוג לפי בקשת הזוגות, לפי דרישה. זה אומר שהמקום גודל משנה לשנה בהתאם לדרישות האוכלוסייה. אם זה ברים גדולים, אם זה קבלות פנים שמתרחבות, אם זה רחבות ריקודים גדולות שנבנו, אם זה תוספות של תאורה, אם זה צמחייה גדולה שגדלה פה עם המקום, עם הזמן. זה מעין גן טבעי, איך הזוגות קוראים לזה? גן עדן של אירוע. ובגלל זה אנחנו מגדירים את האירוע, אירוע עם דמיון. כלומר, כל זוג זה חוויית אירוע שונה, כל אירוע פה נראה שונה מהשני. תבואו, תראו, תתרשמו ותחליטו. מראה עיניים 1000 מילים.